מצבורי הגז הטבעי שנמצאו ליד חופי ישראל פתרו לכאורה את בעיית האנרגיה של ישראל לשנים רבות, אבל מומחים מזהירים שמדובר באשליה, שכדאי לנו כבר עכשיו לדאוג לייצר מקורות אנרגיה חלופיים, ובעיקר שאפשר לעשות את זה. מרב ניר מהמועצה לישראל יפה, שלום. שלום רב. דוקטור שחר דולב מהפורום הישראלי לאנרגיה, שלום. שלום. אולי תסביר לי קצת על מה אמרתי עכשיו, כאילו, מה זה המחקר הזה שמראה שאפשר לספק חלק גדול מהתצרוכת של ישראל, של האנרגיה, ממה שנקרא אנרגיות מתכלות, שזה דבר שמרב מרצה לי פה עליו, מתחדשות, כן, סליחה, כבר הרבה מאוד זמן. נכון, אז היום אנחנו מייצרים את רוב החשמל שלנו מפחם ומגז, שהם פולטים בתהליך כל מיני גזים רעילים, חלקיקים, שיוצרים בעיות סביבתיות, בריאותיות. יש מחקרים על אלפי אנשים שנהרגים וחולים מהפליטות האלה, והרעיון הוא למצוא דרך יותר נקייה, וכערך מוסף גם להתנתק מהצורך להשתמש בגז ופחם. והשיטות העיקריות זה רוח, שמש ועוד דברים אחרים שבישראל לא כל כך רלוונטיים, כמו מפלים. אז בדקנו כמה אפשר להגיע בישראל, כי הדעה המקובלת היא שניתן להגיע עד 10, אולי 20, מקסימום 30%. ואנחנו רוצים יותר. 30% מהחשמל, לייצר אספקת האנרגיה, להביא מהמקורות הללו שאין בהם זיהום, והם גם לא יחזרו אף פעם. הם לא מתכלים. בדיוק. נכון. אז לקחנו לנו שנת יעד 2040, שזה בערך מתי שיגמר לנו הגז, ואמרנו, בואו נראה כמה אפשר להגיע. והמחקר בדק את המצב הזה, אמרנו, בואו נלך בתהליך הרגיל של פחם וגז, ונראה כמה זה יעלה לנו. בתוספת עוד העלות של המחלות, יש היום תחשיב שיכול להעריך כמה אנחנו נשלם על המחלות האלה. ובסכום מחלות שנגרמות מהזיהום של הפחם והגז. צריך להגיד שהגז מזהם הרבה פחות, אבל לא יהיה גז לנצח. בדיוק. ובעלות הזאת, כמה אנרגיה נקייה אפשר לקנות, בואו נגיד לזה באופן מטאפורי. ובמחקר בדקנו באמת את השמש, את הרוח. יש פה שתי בעיות. הבעיה הראשונה היא בכלל האם אפשר, כי שמש, יש שמש, פתאום יש ענן, אין שמש, יש רוח, פתאום אין רוח. אתה יכול לבנות על זה גנרטור של בית חולים. בדיוק. ולכן הטענה היא שחייבים רק כמות מאוד נמוכה, כדי שהרוב יהיה מהאמצעים המקובלים של גז ופחם. מה התוצאות של המחקר? ומצאנו שהמערכות האלה של שמש ורוח יכולות לגבות אחת את השנייה, ואפשר באמת למלא את רוב הצריכה על ידי האמצעים האלה, כאשר צריך לשמור כמה תחנות כוח בצד לגיבוי באמת בעת מחסור, ואפשר להגיע באותו מחיר של המשק המבוסס פחם וגז המזוהם נקרא לזה, עד 80% של משק יעיל ומשק מבוסס על אנרגיות מתחדשות. אפשר 80% מההספקה של האנרגיה למשק הישראלי תהיה מהדברים האלה ב-2040? אפשרי, אכן. אם נתחיל עכשיו. אם נתחיל עכשיו. זה שבירה, זה ריסוק של הפרדיגמה. כאילו, בישראל מורידים כל הזמן את ההשקעה, גם בסולר וגם ברוח. חברות נסגרות, המדינה הייתה אמורה, ואת גם על זה סיפרת לנו כאן, להשקיע בהפחתת פליטת גזי חממה בפרויקט של מיליארדים, וגם את זה ביטלו. נכון. אז תעשי לי סדר. אז זה בדיוק מה שקורה. אנחנו הולכים במסלול שאנחנו רגילים אליו, שאנחנו גם מכירים אותו, הוא מוכר וידוע, ואנחנו לא מסתכלים על המסלול האלטרנטיבי, שכמו שראינו לפי המחקר, הוא שווה ערך לפחות, זאת אומרת, הוא לא יקר יותר, נהפוך, הוא רק יש לו תועלות יותר, ואנחנו צריכים לעשות פה שינוי באמת בחשיבה. ואותו צמצום של תוכנית שהזכרת אותה קודם, בעצם הייתה מביאה הרבה יותר תועלות, לא רק מהחיסכון באנרגיה, אלא גם מצמיחה את המשק, מביאה פרנסה לפריפריה, מנוע צמיחה, קלינטק, הייטק, הרבה דברים שיכולים לקדם את המשק, ובעצם אנחנו עוצרים את זה כאן, ואומרים, רגע, אנחנו לא מכירים, זה לא יכול להיות, אנחנו לא מוכנים להסתכל על הדברים האלו, ובעצם עצרו את התוכנית ולא משקיעים בזה יותר. כמו שאמרתי, ההשקעה צריכה להתחיל עכשיו, כי אם אנחנו רוצים להגיע ל-2040, אז עכשיו זה הזמן להתחיל, ולא להיזכר בשנה קודם. כמה זה אמור לעלות? כאילו מדובר בהשקעות תשתית של מיליארדים? זה מדובר בהשקעות גדולות, אבל אסור לשכוח שבשנת 2030 צריכת החשמל שלנו תוכפל בכל מקרה. זאת אומרת, בכל מקרה נצטרך עוד השקעות. יש גם בעיה בלהקים תחנות פחמיות חדשות. אנחנו לא מדינה גדולה, יש כמובן כל תחנה שמוקמת, יותר נכון, אנחנו בכלל לא רוצים להקים כאלה, אבל יש לזה השלכות הרבה יותר גדולות. אז המחירים מתאזנים. זאת אומרת, אין כאן ראייה למרחוק. הממשלה ומקבלי החלטות מסתכלים באמת על הצד, על מתחת לאף. רואים את הגז, רואים, אומרים, עזבו אותנו עכשיו מלהשקיע, ב-2040 נתמודד כשנגיע. זה פחות או יותר, זו נכון. הסיטואציה? וכמו ששחר אמר, ב-2040 ייגמר גם הגז. זאת אומרת, גם לזה יש לזה איזשהו סוף, איזושהי קיבולת. לכן אנחנו כבר צריכים להתחיל עכשיו. על מה מבוסס המחקר הזה, כאילו? תוכיח לי עכשיו, לא בלי שאני מדען, שבאמת אפשר מהשמש מהרוח לספק את כל המגוואטים המטורפים שהמדינה הזאת צריכה כדי להפעיל את כל המערכות שלה.
נוספנו נתונים יש, באמת... הפיתוחים המדעיים האלה כבר קיימים? כן, המחקר נכון. מבוסס על, על הכל על טכנולוגיה קיימת? כל המחקר מבוסס על טכנולוגיה קיימת ועל המחירים הנוכחיים, כשמחירים בעתיד צפויים לרדת, כך שהרווח יהיה אפילו עוד יותר גדול. אספנו פשוט נתונים מהמון מאוד מקורות, מתחנת סולארית שכבר קיימת בישראל בערבה, מתחנות מדידת רוח שמודדות בנקודות שונות בארץ, מנתוני מזג אוויר של לוויינים שיכולים להעריך את עוצמת הרוח בים כדי להבין כמה פוטנציאל רוח בים. אספנו את כל זה, ריכזנו את זה לתוך מערכת אחת, ובדקנו ממש שעה-שעה על פני שנה שלמה, האם אפשר למלא את הביקוש, כי הרי הביקוש משתנה בצהריים, אנשים מדליקים מזגנים, בערב הם מגיעים הביתה, מדליקים בוילרים, בלילה הצריכה יורדת. בדקנו ממש שעה-שעה, האם אפשר למלא את הביקוש באמצעים האלה. הרוח זה דבר שמייצר אנרגיה שאפשר לצבור אותה, או שזה רק לשימוש ברגע שיש רוח? אז עכשיו יש אנרגיה. אני שואל אותך שאלות הדיות מוחלטות, אבל שאלות טובות, זה שאלה מעניין. שאלה טובה מאוד, באמת, כי אחת הבעיות באנרגיות המתחדשות, שהן מייצרות מתי שהן רוצות, לא מתי בדיוק, שאנחנו רוצים. מתי שיש. אנחנו רוצים, נדליק את המת, תגידו, רגע, עכשיו אין רוח, בואו תבוא בעוד שעתיים. ולכן צריך לעשות... או שאני כבר רואה את ה... רוץ מהר להתקלח, יש רוח, כן? בדיוק. יש מערכות של אגירת אנרגיה, והשיטה הכי נפוצה כיום, מה שמעניין, זה שימוש במים. לוקחים מקום שיש בו הפרשי גבעים מאוד גבוהים, כמו למשל צוק מנרה, עושים מאגר מים למעלה, מאגר מים למטה. ברגע שיש יותר מדי רוח, יותר מדי שמש, עודף חשמל, מפעילים משאבות ששואבות את המים למעלה, וברגע שיש מחסור, נותנים למים ליפול ומייצרים את החשמל. היום יש כבר שלושה פרויקטים כאלה בארץ בביצוע, עבור הניהול הרשת כבר היום, עוד לפני שיש לנו אנרגיות מתחדשות. ולקחנו באמת בחשבון 10 אתרים כאלה בישראל שהם כבר מתוכננים ומוכרים כאתרים מתאימים לנושא הזה. אבל איך אנחנו... איך אנחנו... נוסיף עוד נקודה חשובה, שחוץ מהאנרגיות המתחדשות, אנחנו מדברים גם על התייעלות אנרגטית. זאת אומרת, היום אנחנו מרגישים שאנחנו, כמו שאתה אומר, שבא לנו, אנחנו מדליקים את האור, ואנחנו משתמשים בחשמל כמה שאנחנו רוצים. אז אנחנו לא אומרים שאנחנו צריכים כמובן לחזור ולשבת בחושך באיזה מערה חשוכה, אבל אנחנו יכולים גם להתנהל בצורה יותר יעילה וחסכונית, ולחבות אורות שאנחנו לא צריכים, או להתקין דודי שמש, או להתקין מכשירי חשמל שהם יעילים אנרגטית, וגם ככה להוריד את הביקוש לחשמל. יש מקום בעולם שבו מבחינת סולר, כאילו שמש ורוח, הם מגיעים לתוצאות אופטימליות ומתקדמים יותר מאחוז ורבע של, של תצרוכת? לספק את זה? אתה יודע? כן, דבר ראשון יש ארצות עם הרבה מפלי מים, כמו נורווגיה, ששם כבר שנים רבות הם מתבססים על אנרגיית מים, אבל בגרמניה הם, עם כל השמש שיש להם, אפשר לחשוב כמה שמש שיש להם, הם התקינו פאנלים סולאריים על הגגות, והיום הם מגיעים ביום טוב על מעל 50% מהצריכת החשמל ממקורות מתחדשים. בגרמניה, שאין בה כמעט שמש, 50% מתצרוכת חשמל זה ממקורות מתחדשים כמו שמש? שמש ורוח. ואנחנו מדברים על ישראל עם 280 ימי שמש בשנה, כן? זה פשוט לא יאמן, זה אני חושב שבזה... זה הכל, כמו שאמרת, הכל מתחיל בשינוי בחשיבה, אנחנו צריכים פשוט, למי שמקבל החלטות, לחשוב קצת אחרת, להסתכל אחרת על הדברים. זה חשוב מאוד. אחת הנקודות החשובות שמצאנו במחקר זה שחייבים להתחיל היום, בנושאים כמו למשל בנייה ירוקה. כן, מחר בבוקר הם יתחילו. טוב, בנייה שחוסכת חשמל. שגם אותה דרך ביטלו באותה תוכנית שהקפיאו, גם שם בוטל הבנייה הירוקה. חברים, מעניין מאוד. תודה רבה לכם. הפסקה קצרה, מיד נשוב.